מה אתם עושים פה הערב? אנחנו באנו לפה, בני גנץ, בחודשיים האחרונים, אמנם הוא היה בממשלה, והיום בערב מקימים ממשלה עם 36 שרים, בזבזנית, על חשבון ציבור העצמאים במדינת ישראל. בני גנץ היקר, והשרים וחברי הכנסת היקרים לנו מאוד, צריכים לדעת ולקחת בחשבון שגם כשהם מבזבזים כספי ציבור וחיים על כספי ציבור, צריך לזכור שבמשך חודשיים הם לא הוציאו את הראש שלהם החוצה מתוך הכנסת. אז בני לא בא אלינו, באנו אנחנו אליו, והבאתי את האנשים האלה איתי ביחד. זה אנשים שהפרנסה שלהם חשובה להם, זה אנשים שהמדינה שלהם חשובה להם. אנחנו מהרגע שהכריזו על הקורונה, איך שהכריזו, אנחנו הפסקנו לעבוד. התקהלויות, כל הדברים האלה, זה בדיוק הדברים שפוגעים בעסקים, והמשמעות היא ברגע, גם עכשיו כשאומרים שיחזירו את המשק, אין לנו בכלל זכות קיום עד ספטמבר, אנחנו לא נצליח, אנחנו יושבים ימים כלילות להמציא את עצמנו מחדש, אני עם 5 ילדים, שקל, לא ראינו מהמדינה הזאת, שקל, היום עשו מאיתנו צחוק. אני בא מעולם הטכנו, מוזיקה. בואי נשים לטכנו. אז אני בא בשם הדי-ג'אים שעכשיו יושבים בבית. אמריקה! ונאלצים לעשות את הסרטים שלהם באינטרנט, ומה מירי אומרת לי? אנחנו מארגנים להם אתר, אחרי שהם יבואו לנגן ולראו את עצמם בחינם. עוד דבר שאנחנו צריכים לעשות בחינם, עוד דבר שאנחנו צריכים ככה לתת מתנה. לצערי, אנחנו פה היום מחוץ הבית של שי באבד, בגלל שאנחנו לא יכולים יותר לסבול את העובדה שאנחנו נופלים בין הכיסאות. התחושה היא שנערי האוצר, הבכירים של משרד האוצר, אין להם מושג בכלל בשום דבר שקשור בלהיות עצמאי. הם לא יודעים מה זה להוציא חשבונית, הם לא יודעים מה זה לנהל עסק, הם לא יודעים את המשמעות של, של, של שוטף או של תזרים. אין להם באמת את המשמעות הזה, הכל אצלם זה תיאורטי. והמטרה שלהם בסופו של דבר היא להחזיק את הכסף ולשמור כסף בקופת האוצר ליום הדין. אבל היום זה יום הדין. אין לנו איך לשלם את המשכורות של העובדים שנשארו, אין לנו איך לשלם לספקים שלנו, אנחנו נשארים בלי רזרבות בגלל שאין חשיבה ארוכת טווח. אם אני הייתי מקבל החלטות, אני הייתי משלם לכולם ואחרי זה מתחשבן. כי התהליך הזה שבו עושים את הסלקציה הזאת, וסליחה שאני משתמש במילה סלקציה, הוא מטורלל. יש עסקים, יש טילים צעירים, עסקים שהם כמו שטילים, אנשים שהשקיעו מאות אלפי שקלים, הקימו עסק חדש, מהם בכלל מתעלמים. אני, ברוך השם, עוד יש לי מחזור מול מחזור, ואני 7 שנים עם חברה, אבל אני שומע על עוד עסק ועוד עסק ועוד עסק שהשקיעו, פתחו מסעדה, ופתאום הם לא יודעים איך להתמודד עם זה.